נראה בעזרת השם ישועתו רבותיי, נדבר קצת מתורת מורנו הרב, מרן מלכה, זכר צדיק קדוש לברכה. תשובות כידוע ביבי עומר, תשובות כבדות מאוד, תשובות שהרב נתן את חלבו ודמו עליהם. נראה בעזרת השם קצת לראות מעניין אחד, המסתעף משם, יש דברים שהם נראים רחוק רחוק מנמצאנו, אבל מסתבר שהם קורים והם נמצאים בינינו. מורנו הרב פשוט יביע עומר, חלק יוד וחלק חושן משפט, הביא את המעשה. המעשה בקבוצת שואלים, מחבלים בקרמים. מה שידוע הוא מכונה בתור מבצע יונתן, כן, מבצע אנטבה. מורנו הרב דן שמה, פרטי השאלה הייתה שמטוס ישראלי, לא ישראלי האמת, שהיה מחברת צרפת, אייר פרנס בצרפת, שעליו היו 400 נוסעים, ובאו השואלים, השואלים לא קטנים, שואלים מחבלים בקרמים, חטפו את המטוס הזה, הטיסו אותו לאוגנדה, אוגנדה במרחק הפיזי של מארץ ישראל, רחוקה 4,000 קילומטר מארץ ישראל. על המטוס כאמור 400 נוסעים ממדינות שונות, ואותם רשעים ארורים כשהגיעו לאוגנדה בחסות ממשל אוגנדה, שגם הם שונאי ישראל מובהקים, שחררו את כל הגויים והשאירו רק את הישראלים, 140 במספר. וטענת המחבלים הארורים הללו שעד שלא ישוחררו 40 מחבלים אשר נמצאים בבתי הכלא בארץ ישראל, אז חלילה וחס יעשו את זממם ויוציאו להורג את כל אותם 140 נוסעים. ופה החבר האי, מורנו הרב, נזקק לתשובה הזאת יחד עם עוד גדולי ישראל. האמת היא שהתשובה הזאת לא זכתה להגיע לידי ביטוי, כי ביני וביני ממשלת רבין בזמנו, שרבין היה שם, באמת עשו את המבצע, וברוך השם, השתבח שמו, שהרב בעצמו שמח במבצע הזה, מתבטא על עם ישראל שכוחם וגבורתם והקדוש ברוך הוא הולך לפניהם, מנשרים קלו, מהראיות גברו. והתשובה הזאת סופו של דבר לא באה לידי ביטוי, אבל התשובה הזאת למעשה בדין כזה או אחר באה בהרבה ביטויים. עסקת שליט כן יצאה לפועל בסופו של דבר, גלעד שליט, השם ישמרו ויחייהו, סוף דבר הכל נשמע, שוחררו המון המון מחבלים, וכן, אלף ומשהו מחבלים באותה עסקה. זה דווקא כף זכות לעם ישראל להראות את השווי, להראות את הערך של אותם זה, אבל אנחנו נסתכל קצת, מצוין, אז אנחנו נסתכל על קצת על ההיבט ההלכתי שבדבר הזה. והתשובה הזאת היא באמת נידונת בשלושה קטגוריות עיקריות, וננסה בעזרת השם יתברך לבאר אותם. השאלה היא, בעצם הם באים וטוענים אנחנו רוצים לשחרר 40 מחבלים כדי להציל את אותם 40 יהודים. סביר להניח שמכיוון שתורת רבם, תורת אביהם, שם רשעים מרכב, אמונה על ידם שהם בכוח הזרוע, וזו הצוואה של אביהם, אז אותם מחבלים שכבר הוכח שכבר עשו את זממם ופעלו כנגד ישראל, יצאו לרחובה של עיר ויעשו פעם נוספת את אותם מזימות ואת אותם משימות סתניות שהם נשלחו לשם, כדי להפיל חס ושלום חללים מישראל. נמצא שאתה ממיר את אותם 140 יהודים שאתה מציל את חייהם, אבל מאידך גיסא אתה מביא לידי סיכון את יושבי הספר, את יושבי הכרכים, היו גם תקופות שזה יושבי ירושלים ותל אביב, האמת שזה לא משנה איפה, אבל תושבי ארץ ישראל נכנסים לסכנה בגין אותם 40 מחבלים שהולכים להשתחרר. כל אלה הרבה מאוד עסקת שליט, חזרו לבצע את עניינם, נכון, נכון, אז עכשיו זה בדיוק כמו שאנחנו דנים, מצוין, זה בדיוק מצוין, אז בוא נדון, שנייה אחת, נשים את כל הקלפים, ובלי, אני מציג את הפרטים כי נוח לנו להידבק לאיזו עובדה מסוימת, אבל למעשה זה דבר שמסתעף להמון המון פרטים כמו שתכף נראה. אז באמת, תחילת הדין, שהאמת יש לחלוק על הנידון הזה, כמו שמורנו הרב בעצמו כותב באותה תשובה, איך? מצוין. מצוין. יפה. אז אתם נוגעים בשתי נקודות טובות, חסר לכם עוד נקודה אחת. אתם רוצים להשלים אותה עכשיו, או שאתם רוצים מתון מתון ארבע מוזוז שוויה? הנקודה אחת העליתם טוב, שמי חזית, דדמך, סומקה, תפי מי היי דאמה.
זאת אומרת, אותם מחבלים קרוב לוודאי יחזרו לעשות את אותם פעולות שהם מורגלים בהם. טעם אחד, טעם שני, כמו שמאיר החכם, מאיר טוב, גמרא בגיטין, סוגיה שנייה לגבי פדיון שבויים, שגמרא שם דנה, שאתה הולך ופודה את השבויים יותר מכדי דמיין, שכמו שתכף נראה מה הכוונה, אז זה מאתגר אותם לעשות את הדבר הזה. מצוין, שתי נידונים, עוד נידון אחד שיש לנו, ונתחיל בעזרת השם להיכנס לרגל המלאכה שלפנינו. חכה, תישאר במתח קצת, ככה תירדם לי. חכה. אז אם כן, הנידון הראשון. מורנו הרב רבותיי דן, במה דעית בתוספתא? התוספתא דתרומות פרק ח' מביאה נידון, וכמו שאמרנו, הרב בעצמו מחלק בתשובה הזאת, אבל בואו נתחיל ללכת בדרכו של מורנו הרב, אנחנו קטנים מלבחור את הנידונים של התשובה, מורנו הרב החליט שכך נאה וכך יאה לעשות, אנחנו נלך בדרכו, בעזרת השם, זכותו תגן עלינו. אם כן, אומרת התוספתא במסכת תרומות בפרק שמיני. אומרת התוספתא, באה סיעת בני אדם, הגיעה לעיר, לא עלמו ישראל, סיעת בני אדם, ו... בקשתם, יש להם סיעת בני אדם, הכוונה ליסטים, הכוונה גנבים, שודדים, עת מלחמה, זה יכול להיות הרבה הרבה אופנים. הם באים וצרו על עיר מסוימת, ובאים לבני המדינה ואומרים, תנו לנו אחד מכם, ואם לא נהרוג את כל בני המדינה. תנו לנו אחד מכם, אתם תבחרו, תביאו לנו אדם אחד מכם, ואם לא, יומתו כל אנשי אותה העיר. כן? זה לגבי התוספתא, התוספתא אומרת, דין התוספתא, יהרגו כולם, יהרגו כולם, ולא יינתן אדם אחד מישראל. למה? אותו מהלך שיש לנו בעניין יהרג ובל יעבור, כמו שאומרת הגמרא במסכת יומא. אומרת הגמרא, מה העניין יהרג ובל יעבור? אם יאמרו לאדם, תהרוג את ראובן, ואם לא נהרוג אותך, צריך למות על הדבר ולא לשלוח יד באדם אחר. הטעם, מהי חזית, לדמך, סום כתפי מהי דמה. הדם שלך לא יותר אדום משלו. יכול להיות שהוא סוג אחר, A, B, C, D, E, F, G. אבל לגבי העניין הזה של הדם שלך יותר משלו, לא. מי אמר? מי אמר שהדם שלך יותר חשוב בפני מלך מלכי המלכים מאשר דמו? אתה נקלט על הצרה הזאתי, אתה לא יכול להמיר אדם אחר בך. ממשיכה התוספתא ואומרת, ואם אמרו להם, תנו לנו את פלוני, אנחנו רוצים את ראובן, תנו לנו את ראובן, ואם לא, ימותו כל העיירה כולה, כל בני המדינה, חלילה וחס לא תקום צרה, אומרים רבותינו, פה נחלקו. פה רבותיי, יש לנו מחלוקת. בא רבי יוחנן ואומר, יינתן אותו אדם ולא ימותו בני העיר. תמסור להם. אם זה גדול הדור. לא, אין לנו הבדל בין גדול הדור או לא גדול הדור. תכף נראה שבפדיון שבויים יש התייחסות בין רבותינו הפוסקים לדבר הזה, אבל בעניין לא תעמוד אדם רעיך, אין לנו הבדל. אפילו היה כמשה רבנו בשעתו למאן דאמר, כן? אם אנחנו נלך כמו רבי יוחנן ריש לקיש, תכף נראה. אבל אם אנחנו אומרים שאין הבדל, אין הבדל. המהר"ם מרוטנבורג, זכר צדיק קדוש לברכה, שהיה רבם של כל ישראל, רבו של רבנו הראש, הוא היה אסור בבית האסורים שנים על גבי שנים. וכשניסו לפדות אותו, ואפילו לאחר פטירתו, אמר להם המהר"ם במפורש, אל תפדוני, אני לא שונה מאדם אחר. אני לא שונה, זה רבם של כל ישראל, רבים צריכים לו, כרגע זה לא מעניין אותנו, בסדר? אז דעת רבי יוחנן בא ואומר לנו, אם סימנו אדם אחד מישראל, יינתן להם אותו בן אדם ולא ימותו ישראל. בא ריש לקיש ואומר, רגע, סייג לחוכמה, שנייה אחת, לפני שאתה ממהר לשלוח כאן ביד זדים, מפרי ברית, אדם מישראל, צריך, אומר ריש לקיש, שאותו אדם שהם סימנו אותו, אותו אדם שהם סימנו, יהיה כשבע בן בוכרי. מי הוא שבע בן בוכרי? רבותינו עליהם השלום, הנביא, בשמואל מספר, שבין כל הצרים על דוד המלך עליו השלום, לא בכדי אומר דוד, עדת כלבים סבבוני. הכלב, יש בו מעלה, חיסרון, איך שתרצו לקרוא לזה, מנגנון כזה, שגם אם אתה מביס אותו, גם אם אתה מבריח אותו, חוזר. ולא רק שהוא חוזר, אלא חבר מביא חבר. הכלבים בוכים בלילה, אנחנו בוכים בלילות, אבל הם גם בוכים. אז עדת כלבים סבבוני. בין כל הצרות של דוד המלך עליו השלום, אחת מהצרות הקשות שהיה לו, זה בורחו מפני אבשלום בנו. שרבותינו מעידים, הנביא מעיד שהוא ברח, יחף, עירום, והדבר היה קשה עליו מאוד.
אבל סוף דבר, כשדוד המלך עליו השלום ביסס את המלכות שלו, סוף סוף שביסס את מלכותו, היו שתיים עיקריים שבאו ומרדו בו. זאת אומרת, דוד ניצח את הקרבות, העמיד את בסיס השלטון, אבל היה לנו את שמעי בן גרה, שעמד וקילל את דוד כידוע, והיה לנו את שבע בן בוכרי. הנביא אומר, מי הוא שבע בן בוכרי? ושם נקרא איש בלי יעל. בלי יעל הכוונה כפשוטו, בלי יעל לא מועיל בכלום. כך אומר רבנו המלבים, מעורר מדנים ומחרחר ריב. יש אנשים שהתעודת ביקור שלהם מעורר מדנים, לא עלינו ולא עליכם. בכל מקום שהוא מסתובב, המחלוקת אחריו. תשאל אותו, תגיד לי, איך זה קורה כזה דבר? הוא אומר, אני בעצמי שואל את עצמי את השאלה הזאת. כל מקום שאני מגיע, אז זה לא שהמחלוקת באה אחריך, זה אתה מביא אותה. אז זה אדם צריך מאוד מאוד להיות זהיר, רבותיי, בפרט בעדת קדושים. כל העדה, כולם קדושים. אבל כשאתה מגיע לבית הכנסת, מה אומנותו של אדם בזה העולם, אומרת הגמרא, ישים את עצמו כאילם, ובפרט בבית הכנסת, בפרט ברוב דברים הרבה חטא. אדם צריך למעט בדיבור. ברוב דברים הרבה חטא, לא ימלט שאדם יעורר איזה בדן. הייתי בשיעור אחד, באמת, תרחו כל כך על השיעור. באו אנשים, לומדים תורה, וממש אחד זרק איזה חץ, והבעיר ותאום כל העיר כולה. על מה ולמה? על מה ולמה? השטן רבותיי עומד מקטרג. חכם בן ציון כותב, אדם נכנס מכניסתו לבית המדרש ועד יציאתו, לא יפתח את פיו מאומה, מטוב ועד רע. תשתוק, תשתוק. זה אומנות קשה, אבל זה משתלם רבותיי. זה משתלם. אז בא שבע בן בוכרים, כן. ודוד המלך ביסס את מלכותו ביהודה, ופרסם את מלכותו בעשרת השבטים. בא שבע בן בוכרי ואמר, אין לנו חלק בדוד ולא נחלה בבן ישי. מה שתי הטענות שהוא רצה להגיד כאן? יצא בעצם למרוד בדוד המלך, לא בשושו, בתקיעת שופר, בקול שופר, קול ברמה נשמע, תוקע בשופר ואומר, אין לנו חלק בדוד ולא נחלה בבן ישי. אין לנו חלק בדוד, מה אתה קשור אלינו? דוד הרי מגיע משבט יהודה, שבט יהודה בדוחק ובצער. ואילו אתה מבקש, לא משנה מה, ואתה מבקש למלוך עלינו, כן? בעשרת השבטים. מה הקשר? מה הקשר בין מלכות יהודה לבין עשרת השבטים? עוד טענה שרצה שבע בן בוכרי לטעון, שאין לנו נחלה בבן ישי. מילא אם מלכותו של דוד הייתה מזרע המלוכה, או לפחות מלך בן מלך, אז בסדר, תבוא תמלוך עלינו. אבל סוף סוף אתה בנו של ישי, אתה בנו של ישי, ישי מהאדיוטות, ישי לא היה מלך. אם כן, מה אתה בא ומולך עלינו? הוא מרד במלכות בית דוד. המרידה הזאת, רבותיי, הביאה לכך שיואב בן צרויה ואחיו אבישי יצאו להילחם בו. כדין מורד במלכות, יצאו להילחם בו, ביני וביני הוא ברח, והגיע לבית מאחה, מקום שנקרא בית מאחה, ושם יואב ואבישי ביצרו את העיר הזאת, ביצרו את העיר, ואמרו לכולם, יש לכם אולטימטום, או שכולכם הולכים למות כאן כרגע, או שאתם מביאים את שבע בן בוכרי. הייתה שם אישה חכמה. מי זו אותה אישה חכמה? אישה חכמה ושמה סרח בת אשר. סרח בת אשר, אומרים חז"ל, היא באה ופנתה ליואב ואמרה לו, הרי לפני שניגשים לעיר לצור עליה, כדאית ברמב"ם בהלכות מלכים פרק שמיני, קודם כל פותחים לשלום, פונים לשלום. ועד שאתה בא להכחיד את כל עשרת השבטים, למה לא תבקש את שבע בן בוכרי בעצמו? תבקש רק אותו. מה בעצם הייתה הטענה שלה? נחלקו בדבר הזה בירושלמי רבי יהודה ורבי שמעון. רבי יהודה סובר, מה הייתה החוכמה שלה? היא באה ואמרה, מכיוון שכולם הולכים להיהרג כאן, כולם הולכים למות. זאת אומרת, אין פה איזה מוצא ששבע בן בוכרי יכול לצאת מכאן. הוא לא יכול לצאת מכאן. אז אם כן, זה או שכולם נהרגים, או ששבע בן בוכרי נוציא את הראש שלו לבדו, ובזה נמלט כולנו. יש אומרים, רבי שמעון, הוא סובר,
שמה שהיא באה לרמוז להם זה ששבע הבן בוכי הוא מורד במלכות. הדין של מורד במלכות חייב מיתה, ויש פעמים שאפילו לא צריך לדון אותו בסנהדרין, כמו שמצינו בנבל הכרמלי. נבל הכרמלי, אומרים רבותינו, כשבא אבישג ואומרת לדוד, למה תהרוג אותו? אמר לה, הוא מורד, סליחה, לא אבישג, אביגי. ואמר לה דוד, הוא מורד במלכות. אמרה לו, עדיין לא יצאתי ואיכה בעולם. אבל לומדים הפוסקים שמכל מקום, אם היה ידוע המלכותו של דוד, לא צריך להעמיד סנהדרין על הדבר הזה. אז אם כן, נצאנו איפה? מחלוקת בין רבי שמעון לרבי יהודה, מה הטעם ששבע בן בוכרי חייב מיתה. יש מסבירים, הוא חייב מיתה כי הוא מורד במלכות בית דוד, וזו סיבה לבד להרוג אותו. ולכן, נמסור אותו. נמסור אותו למיתה. יש מסבירים, כמו שאמרנו בטעם רבי יהודה, שאין מפלט אחר לשבע בן בוכרי. להימלט מכאן הוא לא יימלט. אז נמצא שזה או הוא וכולם, או רק הוא לבדו. הטענה הזאת, רבותיי, היא זאת שמובילה אותנו למחלוקת ריש לקיש ורבי יוחנן. ריש לקיש בא וסובר. אם באו סיעה לאותה עיר, כמו שאמרנו, והצביעו על אדם מסוים, אם הוא מחויב מיתה כשבע בן בוכרי, אותו בן אדם שהסיעה הזאת סימנה אותו, ובאה ואמרה, תנו לנו את פלוני, אמרו אותו, כן, אמרו את ראובן, ולפי ריש לקיש, אותו ראובן הוא חייב מיתה. זאת אומרת, הוא חייב מיתה מדיני שמיים. זה תלוי מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון, כמו שאמרנו. או שנבוא ונגיד, אי אפשר להימלט מהגזרה הזאת, הוא לא יכול להימלט, או טעם אחר, הוא חייב מיתה בלי קשר. זאת אומרת, הבן אדם הזה, אם הייתה סנהדרין, היו מוציאים אותו להורג. עכשיו אומר ריש לקיש, רק אם האדם הזה הוא אדם שהוא מורד במלכות שמיים כשבע בן בוכרי, תמסור אותו. ריש, רבי יוחנן אומר, לא. אם סימנו אדם, אפילו יהיה צדיק יסוד העולם. אבל סימנו אותו ואמרו, תנו לנו אותו, נותנים אותו, יארג הוא ולא אחרים. כן, חכם. יש לי שאלה, סליחה. כן. יש לי שאלה על דוד המלך. כן. הוא נתן לגבעונים את בני שאול. מצוין. הוא יכל לחסל אותם. מצוין, מצוין, מצוין. שאלה שלך, שואלים אותה מפרשים על הנביא, מצוין, תכף נביא עוד כמה דוגמאות לחזק את הדבר הזה. לא, זה לא לא ברירה, הוא מלך, וטבעו הרי יצא בעולם. תמחק אותם, נכון? מי היו הגבעונים? אפילו לא היה עיר, לא מדינה אפילו. יש מחלוקת גם כן, האם בכלל הציגו להם כתב לשלום או לא בכלל. זאת אומרת, אספסוף. עכשיו יבואו העזתים, הם מדינה, הם עיר, תמחק אותם. באמת השאלה הזאת היא שאלה שדנו בה בגמרא במסכת יבמות, אבל הגמרא אומרת, עת לעשות להשם הפרו תורתך. באמת, למה הקדוש ברוך הוא, מה שנקרא, המשיך עם הדבר הזה? נתפסו כשהעביר אותם דוד לפני הציץ, אמרו רבותינו שהיה פה חילול השם גדול מאוד במעשה דה שאול. זאת אומרת, שאול, במעשה הגבעונים, נגרם פה חילול שם שמיים. כי הרי סוף סוף הם היו בני ברית. הם היו בני ברית, כמו שבאו למשה ובאו ליהושע, ואין לך דבר שעומד בפני חילול השם. החשבון היה שאם ככה נתנהג לגרים, מה יאמרו כל הגרים העתידים שיבואו לכלל עם ישראל? יבואו ויגידו ככה עשו לגבעונים. אבל ברגע שדוד התייחס אליהם, ולא רק זאת, אלא גם לקח את בני שאול והוקענום לנגד השמש, הרי יש לנו גם איסור לא תלין את נבלתו, נעשה פרסום גדול וקידוש שם שמיים בדבר. יש מן המפרשים שבאמת באים ואומרים שבניו של שאול גם היו חייבים איתם. זאת אומרת, או להרוג אותם בצורה כזאת או אחרת, אבל עיקר החשבון שם היה לשעתו, לא לומדים ממנו, ומצד עת לעשות להשם הפרו תורתך. רואים כמה עניין חילול השם וקידוש השם, כמה הוא תופס מקום גדול בהלכה. כמה באמת הדבר הזה הוא באמת דבר גדול מאוד. אני כבר רוצה להוסיף עוד תוספת קטנה על הדברים של כבודו, אבל רק שנייה אחת. יש לנו אז אם כן את רבי יוחנן וריש לקיש. רבי יוחנן אומר, אם סימנו אדם, אפילו יהיה כמשה רבנו בשעתו, תן להם אותו. ריש לקיש בא וסובר, לא. רק אם הוא מחויב מיתה. לכאורה, אחי ורעי, יש לנו מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש. כמו מי ההלכה? רבי יוחנן. למה צריך לפסוק כרבי יוחנן? כי הוא... כי הוא מה? כי הוא
השם שלו יותר קצר, יותר ארוך. ברוך אתה. הרב של רשכה, הוא לימד את התורה, הוא רבו. מצוין. בהקדמת כללי הפוסקים יש לנו כמה הגדרות באמת, מתי אנחנו פוסקים הלכה כמור ופרטי כמור. את המהלך הפשוט שלנו יחיד ורבים, הלכה כרבים, המעשה הידוע בעקביה בן מעללל. עקביה בן מעללל, כולם פוגשים אותו מתישהו. עקביה בן מעללל, המשנה בעדויות מספרת שכל ימיו הוא חלק על החכמים. חלק על חכמים. היה בידו דין מסוים שחלק, ואף על פי שהוא יחיד והם רבים. בשעת פטירתו בא לבנו ואמר לו, תדע לך, אתה לא תמשיך את המחלוקת הזאת. למה? אני שמעתי מפי הרבים. אני שמעתי את הדין הזה מפי רבותיי והם היו הרבים, ולכן המשכתי לחלוק על חכמים. אבל אתה מקבל עדות ממני ואני יחיד, ולכן אתה תפרוש מן הדבר. ולכן הגמרא בברכות מביאה מחלוקת שמה, האם על 24 דברים מנדים את הרב. אחד מהדברים שמה, על עקביה בן מעללל שחלק על חכמים. והגמרא שמה אומרת, חס ושלום שנתנדה עקביה בן מעללל, שאין אדם גדול בישראל כעקביה בן מעללל, שאין עזרה נסגרת עד שעקביה בן מעללל מגיע. אז המחלוקת הזאת היא נובעת מן הדבר הזה. מור אמר, איך חלקת על חכמים? אבל בשעת פטירתו כשתיקן את הדבר, ידעו שמחלוקתו הייתה לשם שמיים. אז דבר אחד יש לנו יחיד ורבים הלכה כרבים. דבר נוסף, כמו שאומר הרב יוסף, רב ותלמיד. הלכה כמו הרב, ורבי יוחנן היה רבו של ריש לקיש. התוספות ממציא כותב שריש לקיש תחילת דרכו הייתה בתורה וביראת שמיים. באמצע היה איזה הפסק מסוים שם, הלך נעשה ראש השודדים, ואחר כך חזר בתשובה לפני רבי יוחנן. אז נמצא אם כן, אבל שרבי יוחנן הוא באמת רבו. יש לנו עוד מהלך אחד בין הפוסקים, שהאדם הזה הוא חייב נידוי. כמו שמצאנו ברבי אליעזר, שהיה חכם גדול מאוד, כל התורה נבעה ממנו, אבל רבי אליעזר שמותי הוא. וגם הטעם שאין הלכה כבית שמי, אומר התוספות במסכת נידה, כי שמי מתלמידי רבי אליעזר, ורבי אליעזר שמותי הוא, חייב נידוי, ולכן לא פוסקים הלכה כמותם. אז אם כן, אתם אומרים טוב, לכאורה הלכה הייתה צריכה להיפסק כרבי יוחנן. בא רבנו הרמב״ם ופוסק בהלכות עבודה זרה, כותב רבנו הרמב״ם, הלכה כריש לקיש. הלכה כריש לקיש, שאם באו סיעת אנשים ואמרו תנו לנו את פלוני, אם היה מחויב מיתה כשבע בן בוכרי, יתנו. למה פסק רבנו הרמב״ם כדעת ריש לקיש? איך יכול להיות? תתרץ, איך יכול להיות? שאלה מובנת, רבי יוחנן וריש לקיש, הלכה כרבי יוחנן, חוץ משלושה מקומות. גמרא במסכת יבמות אומרת שלושה מקומות שבהם פוסקים הלכה כריש לקיש. אחד מהם יש לגבי החולץ למעוברת. הדין בשולחן ערוך אבן העזר, על פי הגמרא במסכת יבמות, שאישה שנפטר בעלה ולא הותיר ולד, אז היא צריכה או ייבום או חליצה. לפני שאנחנו בכלל נוגעים בדין של ייבום או חליצה, צריך שלושה חודשי הבחנה. צריך שהאישה הזאת תמתין ג' חודשים משעת פטירת הבעל כדי לדעת, אולי היא כן מעוברת, אולי היא מעוברת. ואז מה קורה? ברגע שהאישה מעוברת, נפטרה. מה קורה אם אישה הייתה מעוברת והפילה את ולד? הפילה, הוולד הזה לא היה בר קיימה. צריכה ייבום או חליצה? לא. צריכה ייבום או חליצה. כי סוף סוף אין לנו ולד. הוולד אנחנו צריכים שיהיה ולד בר קיימה. אבל מתי חולצים לאותה אישה? מתי מייבמים אותה? הדין אומר שאפשר לחלוץ רק בשעה שהאישה ראויה לייבום. פה היא לא ראויה לייבום. צריך להמתין לה. מי יודע מה ילד יום? צריך להמתין שלושה חודשים לראות. יש תשובה של מרן ביביע עומר. היה אדם ש אשת אחיו נפלה לפניו לייבום או חליצה. כן, כן. יש דברים מסוימים של שולחן ערוך. כן, כן, באינן שלושה חודשי הבחנה, ובזה יש באמת מחלוקת גדולה בין האחרונים, על פי המבואר בשולחן ערוך אבן העזר, דיני הבחנה בפני עצמם, מה קורה במצב ש... הרי יש לנו כמה טעמים. למה באמת שלושה חודשי הבחנה? קודם כל הדעת של מי הוולד. בית כל, יש לנו את החשש שמא יבוא עליה בשעת שהיא מעוברת, אפילו אני יודע שהיא מעוברת. יש אישה שהיא מעוברת, ויודעים מי הוולד הזה. היא התגרשה, היא התגרשה. ועכשיו אמרת לי, שבמה אני אמתין שלושה חודשים? יודעים שהעובר הזה הוא מהראשון.
אבל חז"ל הקדושים חששו לעוד חששות. פעם אחד אומרת הגמרא, שמא יבוא עליה ויעשה את הולד סנדל. חששו חז"ל שביה אחר ביה סנדל הכוונה, ימעך אותו וימות הולד הזה. לא יתקיים. יש טעם נוסף שאומרת הגמרא, הוא לא יזון אותו. ברגע שהיא מעוברת מן הראשון, ולא עברו שלושה חודשי הבחנה, אותו אבא לא יזון את הולד שלו. וזה מורנו הרב, השבט הלוי נחלקו, מה קורה באישה, וכן חתמו שהוא כן יזון אותו, וכן על זה הדרך מסתעף בהמון המון המון תשובות. אבל לענייננו היה תשובה אחת, שמורנו הרב דן באדם, שנפלה לפניו אשת אחיו. אשת אחיו נפלה לפניו לאיבום או חליצה. והחליט לי לחלוץ, אבל הוא בא ואומר, אני רוצה לחלוץ עכשיו. לא מומתים שלושה חודשים, אני נוסע לדובאי. אתה יודע מה זה דובאי? זה גן עדן של השטן, שמה מישהו אמר לי. שמה חגיגה, מסכת חגיגה בעיון. מסכת חגיגה בעיון. אומר לי, ככה אמר לי, אני לא יודע, אני לא הייתי שמה. אבל הוא רוצה לנסוע... מצוין, של מי השאלה? של מי? אז אם כן, הוא רוצה לנסוע לדובאי, אומר, אני מוכן לחלוץ עכשיו. לא ממתין שלושה חודשים. הדין אומר שאתה לא יכול לחלוץ. אתה לא יכול, צריך להמתין. אבל מה יקרה? מצוין. או, עכשיו אתה מדבר טוב. לא שקודם לא דיברת טוב, עכשיו עוד יותר טוב. מצוין. שואלים רבותינו... על מה שאמרת, יכול להרוג אותי. רגע, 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 רגע. מצד שני כתוב, כשאישה בשלושה חודשים הראשונים, טוב לעובר. שלושה חודשים האמצעים. נכון, אבל פה לא מדובר באותו בעל. השלושה חודשים שאתה אומר, קשים לוולד, קשים לזה, טובים לוולד, טובים לאישה, זה באותו בעל. שזה התינוק שלו, זה הוולד שלו. באדם אחר, שלא מעניין אותו, כאריה דורס, לא מעניין אותו עכשיו, טוב לוולד, טוב לאישה, בזה חז"ל חששו יותר. זאת אומרת, זה כבר מהלך אחר שחז"ל נגעו בו, כן. התינוק יודע שזה לא... כן, הוא לא מרחם, לא מרחם עליו, כן? לא מרחם עליו, אין את הרחמים. זה סברה. אז אם כן, לא, למה? זה דברים המסתברים. הנה, עכשיו שמעת, ברוך השם, אין לך מדרש ולא חידוש. אם לא היה, זה היה לא טוב, צריך לפטר את הזה. אם אתה לא מגיע ואין לך חידוש, צריך לפטר את המגיד. אתה, מה לעשות? אתה, אין חכם ונבון כמוך, אבל צריך עדיין למצוא את החידושים. אז איפה היינו? אז השאלה המצוינת, מה קורה בדיעבד? מה קורה בדיעבד? מה קורה אם אדם חלץ אישה, עשה לך, היא הייתה מעוברת, ולא ידעו שהיא מעוברת, חלץ לה, ואחר כך הפיל את הולד. בסדר? אז עכשיו סוף סוף הוא חלץ, בסדר? אנחנו הרי לא ממתינים לאיבום, צריך חליצה, הוא חלץ. מה הדין בדיעבד? בדיעבד, מסקנת הפוסקים, שמהני, שמהני. אבל מה קורה אם אפשר להשיג חליצה? בזה נחלקו, ריש לקיש ורבי יוחנן, החולץ למעוברת. אז ריש לקיש סובר, צריכה חליצה פעם נוספת. אדם חלץ לאשתו, לאשת אחיו מעוברת, והפילה את הולד. אומר ריש לקיש, תחלוץ לה עוד הפעם, והלכה כמותו. זה אחד מהמקומות שהלכה כריש לקיש. אם הוא רוצה לייבם, הוא כן יכול? מה, אחרי שכבר... חלץ פעם ראשונה. יכול, כי בדיעבד אנחנו אומרים שזה לא מעניין. לפי דעת ריש לקיש, זה כלום, זה לא תפס. זה לא תפס, זה יכול לייבם או לחלוץ. כל עוד שלא עשה עדיין אחת מהפעולות, יכול לעשות אותה. זה נידון אחד. נידון שני, יש לנו את הדין שנותן נכסיו לבנו בעל פה, האם יש לזה דין בכור או לא, ועוד נידון נוסף לגבי אבא שנתן את הנכסים לבנו בחייו, למי שהכין הנכסים. בסדר, זה לגבי שלוש מקומות שהלכה כריש לקיש, אבל כמה אלומתי וגם ניצבה, איך פה פוסק רבנו הרמב״ם כדעת ריש לקיש? אז יש מי שרצה לבוא ולומר, הכסף משנה, הוא בא רצה לומר שכאן רבנו הרמב״ם חשש בדיני נפשות וסבר כדעת ריש לקיש. כיוון שאנחנו מדברים כאן בנפשות, במסירה שאתה רוצה למסור אדם, אתה רוצה למסור את האדם לידי עשייה, מדובר כאן בנפשות, לכן הוא החמיר וכתב שצריך שהאדם שאתה מוסר אותו יהיה מחויב מיתה כשבע בית בוכי. מה אתם אומרים? טוב או לא טוב? אל תעשה לי גיז. מה אתם אומרים? מצוין, מה? מצוין. תחשוב עוד טיפה. מה עכשיו? עכשיו
אני נותן לך לחומרה עוד טיפה, תחשוב, חכה, תחשוב. מה אתם אומרים? מה התירוץ הזה עומד? אומר הכסף מושנה, הרמב״ם חשש לנפשות. בואו נעשה חשבון. מה קורה אם אתה לא מוסר אותו? ואז מה? כמה מתים יהיה פה? כל העיר. אז מה אתה מתרץ לנו רבנו הכסף משנה? חשש כאן רבנו הרמב״ם לנפשות. אם בן אדם לא מגיע לו מיטה ומסרת אותו. נכון, יפה, אבל מה עומד מאידך גיסא? הסיטואציה שלנו זה או שאתה הורג אותו או את כל בני העיר. אז החמרת ואמרת לא תמסור אותו. מה התוצאה מנגד? שאתה מקל בנפשותיהם של ישראל, אחרים. אז זה חומרה דעתי לידי כולה. החמרת עליו, לקחת אותו לחומרה, אבל על כל ישראל הקלת. אז לכן, יש שלא קיבלו את התירוץ הזה. פשוט נודע ביהודה, הוא כתב שמה שאנחנו אומרים, מחלוקת ריש לקיש ורבי יוחנן, הלכה כרבי יוחנן, היינו בבבלי. אבל נידון דידן מופיע בתרומות פרק ח' ירושלמי. ואם כן, פה לא אמרין הנהי כללה שרבי יוחנן וריש לקיש הלכה כרבי יוחנן. ממילא פסק הרמב״ם כדעת ריש לקיש. הכלל שאנחנו אומרים רבי יוחנן וריש לקיש הלכה כרבי יוחנן זה בבבלי. מה ההבדל בין בבלי ורשב? או, ודאי שיש הבדל. זה הלכה פסוקה. בוא, רגע, בוא נמשיך איתך. יש לנו... רבי יוחנן, זה נכון. אבל עכשיו רגע, יש לנו בבלי וירושלמי. לפי הבבלי הלכה X, לפי הירושלמי Y. כמו מה ההלכה? בבלי. כשאין לנו סתירה, אותו דבר גם בפשט ובקבלה. בסדר. אז גם ממילא, הכלל כאן בירושלמי לא תוקף. רבי יוחנן, כמו שאומר החכם, הוא מרד הירושלמי. בוא לא, אמרתי בהכרח שהלכה כמותו. בסדר? זה לגבי העניין הזה. ריש אמר כבבלי? לא, המחלוקת הזאת שדנו בה, היא מובאת בירושלמי. ממילא, פה אני לא מחויב לכלל הזה. אני רוצה קצת ללכת בקו של כבודו, שהביא הערה טובה מדוד, מבני שאול. יש עוד שאלה. שמשון. מעשה דה שמשון. מעשה דה שמשון, רבותיי, מעשה סבוך. הנביא מביא כמה מעשים בשמשון שעל פניו, על פני פשט הכתוב, היה שם עסק עם גויות. לא פעם ולא פעמיים. הרי בפעם אחת... הלך אחרי עיניו. אז באמת שהגמרא בסוטה אומרת שמידה כנגד מידה לא בטלה, שמשון הלך אחר עיניו. ורב ושמואל נחלקו. וירד שמשון תמנת, האם באמת עשה עבירה או לא. גם לגבי אותם נשים, יש מחלוקת בדבר הזה. הרמב״ם עליו השלום כותב, חס מלומר ששמשון, שהיה נביא, סוף סוף היה נביא, ורוח השם חופפת עליו, התעסק עם גויות. אז אומר רבנו, הרמב״ם בוודאי שגייר אותם. בוודאי שגייר אותם. מרן החידה לאידך גיסא, בפתח עיניים כותב, חידוש, אומר מרן החידה, לפעמים הצדיקים הגדולים רואים שיש ניצוץ קדוש במקומות תמאים מאוד, אפלים מאוד, כדי להביא את הדבר לתיקונו, היה מותר לו אפילו להיות עם הגויות האלה. כך כותב מרן החידה. זה דבר מפליא, דבר שצריך לקחת אותו בערבון, אבל כך כותב רבנו החידה. יש בזה משהו. כמו המלך, אותה מחלוקת. אלף נשים לקח. אותה מחלוקת. כל מלך לקח ממנו. הרמב״ם עליו השלום בהלכות גרים כותב באותה לשון, חס מלהזכיר ששלמה המלך, ידיד השם, ידידיה, אהוב השם, לקח נשים נוחיות, אלא בוודאי גייר אותן. מלבד זה, זה דבר מוסכם, זה דבר מוסכם, ששלמה המלך עליו השלום לא נשא את כולם והיה עמהם, אלא הפילגשים, מבנות הפילגשים וכו', כי אם לא כן אנחנו עוברים על דין מפורש של מלך לא ירבה לו נשים, 18 במספר. אז יש מסבירים פילגשים והכוונה זה מין נישואין דיפלומטיים כאלה, להכניע את העמים תחתיו. זאת אומרת שהיה כאן גם כן רוממות גדולה מאוד, לא היה נחת רוח לשם התברך כי אם בבית המקדש. אז לא ייתכן בד בבד ששלמה המלך נמצא עם נשים נוחיות,
והקדוש ברוך הוא שמח במעשיו. זה דברים סבוכים, לא נבין, לא נדע, צריך ללמוד עוד איפה שידנו משגת. עכשיו בוא נחזור רבותיי לשמשון. מה היה לנו עם שמשון? בשמשון, אז היה קישור אחד שהתקשר עם אחת מנערות הפלישתים. ולפני דלילה, דלילה זה היה דובדבן שבקצפת, אבל לפני דלילה היו כמה מעשים. באחד המעשים שמה, גם כן מבנות הפלישתים, וגם היא רצתה לעקוץ אותו ולהוציא ממנו דברים, וחרשתם בעגלתי, אומר שמשון, וזרק אותה. איך? מצוין, עליה אנחנו מדברים, מצוין, בת, מצוין, בת איש התימני, מצוין, בת איש התימני, נכון? בת איש התימני זה המקרה הראשון, יפה, מה היה הסוף שלה? מצוין, מי שרף אותה? מצוין, לא רק אותה, גם את אבא שלה שרפו, הוא הציע לשמשון הצעה חילופית, קח את הבת הקטנה, היא יותר טוב ממנה, שמשון אמר, חלאס, שובר את כל הכלים. עכשיו, מה קרה בעקבות המקרה הזה? באו הפלישתים לאנשי יהודה. מצוין. אנחנו רוצים את שמשון, תביאו אותו. תביאו את שמשון. מצוין. מה עשו אנשי יהודה? נתנו לו אותה. יפה. אז 3,000 אנשי יהודה הגיעו לשמשון, אמרו לו, אתה מוסגר עכשיו, אין מקלט מדיני. איך עשו את הדבר הזה? איך עשו את הדבר הזה? זה לכאורה... פיקוח נפש. למה פיקוח נפש? רק שנייה, רבי יוסף, זכור את הנקודת מוצא שלנו. אנחנו עכשיו יוצאים ממחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש. בסדר? לפי רבי יוחנן צריך שיהיה חייב מיטה? כן. לא. לא חייב, נכון? שמשון היה חייב מיטה? לא היה חייב מיטה. לכאורה זה ראיה כרבי יוחנן. עוד קושיה על רבנו הרמב״ם. בסדר? הנה הם הסגירו את שמשון. הסגירו את שמשון. ולכאורה זה כרבי יוחנן, לא כרש לקיש. מה אתה בא ואומר? פחדו על עצמם. כל הסוגיה שאנחנו מדברים זה פחדו על עצמם. הם לא רצו לפעמים. כל הסוגיה שאנחנו מדברים, בבני סיעה ומאיימת על העיר, כולם פוחדים על עצמם. כן, חכה. במקרה הזה, כשבאו אליו אנשי יהודה ואמרו לו, אנחנו מסבירים אותך, הוא אמר להם, רגע, סטנה. אתה כבר מתקדם. רגע, חכם. כשהוא שמשון מובן, הוא שאל אותם שאלה אחת. אתם רוצים להרוג אותי או הם? מה אמרו לו? הפלישתים. הוא קיבל אזיקים מחוטים חדשים, צמר חדש, פלישתים חדשים, ויצא. כרגע שמשון יודע שהוא הולך להינצל? לא. הם יודעים שהוא הולכים להינצל? כן. לא? הם יודעים. מי יודע? אלה שמסרו. כתוב בנביא, והקדוש ברוך הוא עשה לו נס, ונשרפו האזיקים בידיו, אז הלך גמר אותם. אבל עכשיו, כשהם מסרו אותו, שמשון, מה חושב? יושב בסתר עליון. נכון, הוא לא ידע. יפה. איך מסרו אותו? הרי הוא לא היה מחויב מיטה. הלו, נפלת לנו מהקו, כבודו. מה באמת? לא. נו, אז איך מסרו אותו? הוא לא חייב מיטה. הוא לא חייב מיטה. למה מסרו אותו? לכאורה, זה ראיה כרבי יוחנן. אנשים באים ואומרים, תביאו לנו בן אדם פלוני, אפילו שלא חייב מיטה, תמסור אותו. אנחנו לא רוצים להכריע על אחרי כרבי יוחנן. מצוין, יפה. אז הוא גורר אותנו יפה. לפלומבה. אז פה רבנו המלבים ועוד מסבירים שהם דנו את שמשון בדין רודף. בדין רודף, ולא סתם רודף, הרי ברודף מותר להציל באחד מאיבריו, ואם אי אפשר באחד מאיבריו, אלא בכולם. באו אנשי יהודה ואמרו, אתה הולך לעורר עלינו את חמת העמים, הרי אנחנו תחת פלישתים. הרי סוף סוף העניין של שמשון לא היה עניין של כלל ישראל, הוא לא יצא ונלחם את מלחמות ישראל, היה עניינים פרטיים שלו, החידות, החליפות שלו, השואלים שלו, זה היה עניין פרטי. הוא לא פה, עם ישראל נמצאים תחת סכנה של פלישתים, מה אתה עושה? אתה מסכן. אבל לכך נוצר בדיוק שמשון. הרב יוסף, אתה... זה מה שהבטיח, הקדוש ברוך הוא היצירה שלך תחת כיסא הכבוד,
אתה היצירה, מה הבטיח לו? נזיר על הקיר. הקדוש ברוך הוא, הוא יציל אתכם מידי הפלישים. אתה מאמן. אז איפה ההבטחה? אם הוא לא יעשה, מי יעשה? דברי חכמים בנחת נשמעים, ואני עוד עם רמקול. אמנם רמקול צולע, אבל עדיין אני עם הרמקול. מי יעשה? עכשיו, יש לך דבר כזה. אתה עדיין בצ'ון של שבת. מה זה הלך וכורך והושעת את ישראל וכו'? זה לא היה הייעוד שלו. הייעוד שלו הולך להיוולד בן נזיר אלוקים. אתה עכשיו מצרף לי את הנבואה של דן ואת הנבואה של שמשון, את הנבואה של זה. סופו של דבר, הוא לא פעל בשביל עם ישראל, הוא לא פעל במסגרת רמטכ"ל או מצביא או שר. זה לא כמו בגדעון, זה לא כמו בשאר הנביאים שעמדו לישראל, אפילו ביפתח. יפתח הלך בשליחות של עם ישראל. לא כאן, כאן זה לא היה מקרה. אז אם כן, באמת, יש את רבנו אוסף החסידים בסימן תש, תש כוחו, והוא כותב שמה, היה אדם שהיה מתקוטט עם הגויים, מתקוטט עם הגויים, כל הזמן מעורר מדון וחמה בין הגויים, והגויים לא אהבו את זה, והגויים כידוע אין להם הבחנה, הם רואים שורש של יהודי, היהודים אשמים בכל, כידוע מדורי דורות, ו... אותם יהודים מסרו את אותו יהודי לגויים. יש תשובה מזעזעת של מרן בשו"ת יביע אומר, בדין אדם שהיה לו איזה דין ודברים עם נערה מסוימת, לא מפורט בדיוק מה היה דין ודברים, סוף דבר הנערה הזאת עזבה אותו והלכה ונישאה לאדם אחר. קם אותו משוגע שהיה מיודד איתה בקשרי ידידות מלפני כן, וביום החופה שלה עם אותו אדם, עם ראובן, קם, הרג אותו, אותה ואת חמותו כשהיא מעוברת, רחמנא ליצלן. כשהיא מעוברת, זאת אומרת ארבע נפשות, רחמנא ליצלן, על קשה כשאול קנאה. רשעות נוראית. אי אפשר בכלל לתפוס. אבל אז באו ושאלו גואלי אדם אם מותר להם למסור אותו למלכות, למסור אותו לשלטונות. כנראה שזה היה בחוץ על הארץ, כי שם היה מדובר שהולכים לגזור עליו עונש מוות. ומרן נכנס שם בעובי הקורה ואומר שאסור למסור את האדם לביתה בציור הזה. מצוין. אז באמת תשובת הרב שם אומר שלהסגיר אותו לבית האסורים שירצה את עונשו זה מותר כדי שבאמת לא ישוב לכיסלו. מצוין. אבל כשאתה לוקח את הדין וסוף סוף אנחנו אין לנו סנהדרין ולהמית אותו לגזור עליו מיטה אין בכוחנו לעשות, אז זה בעיה. דיני מוסר הם מהדינים החמורים שבמשכן. דרך אגב, אותו ירושלמי מביא אחרי מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש מעשה. מעשה באולה בר קישוט. אולה בר קישוט היו מחפשים אותו במלכות. הוא היה אדם חייב מיתה. חייב מיתה כשבע בן בוכרי, כדעת ריש לקיש לחומרה, היה אדם מחויב מיתה. והוא רץ ומצא מחסה אצל יהושע בן לוי, אצל רבי יהושע בן לוי. בעודו מדבר עם רבי יהושע בן לוי ומתוודה לפניו את אשר עשה, בא הכוח של המלכות, סיירת, סייעת 51, מקיפים את הבית. אמרו לרבי יהושע בן לוי, או שאתה נותן לנו אותו, את אולה בר קישוט, או שאנחנו הורגים את כל בני העיר. בא רבי יהושע בן לוי, דיבר על ליבו, אמר לו, תקשיב, אתה עשית מעשה נורא, לך תסגיר את עצמך, מוטב אתה תעובד ולא יעובדו כל ישראל. הוא שמע על הדברים של רבי יהושע בן לוי והלך והסגיר את עצמו למלכות. הסגיר את עצמו למלכות. הגמרא מספרת שהחברותא של רבי יהושע בן לוי היה אליהו הנביא זכור לטוב. כדאית גם בבבלי, מסכת מכות. מאותו מעשה, אומרת הגמרא, נפרד ממנו אליהו הנביא זכור לטוב. לא בא ללמוד איתו. אומרת הגמרא, צם עילווה תלתה ימים. צם רבי יהושע בן לוי שלושה ימים, 72 שעות. אחרי שלושה ימים נגלה אליו אליהו.
אמר לו, רבי יהושע בן לוי, למה לא קעתי מור? למה כבודו לא בא ללמוד איתי? אמר לו אליהו הנביא, וכי חבר אני למוסרות? אתה מלשן, אתה מלשן, אתה הסגרת עבד לאדונו, מה עשית? אמר לו רבי יהושע בן לוי, וחילב מתנית היא? המשנה אומרת, אם באו סיעה ואמרו, תנו לנו אחד מבני העיר, לא ייתן. ואם הוא כשבע בן בוכי חייב מיתה, הם סרו. זה הדין, עשיתי כמו שכתוב בדין, כך נפסק. אמר לו אליהו הנביא זכור לטוב, וכי משנת חסידים היא זאת? זה משנת חסידים. מסביר החזון איש מה הכוונה כאן. וכי משנת חסידים. אתה רבי יהושע בן לוי, מתוקף האור שהיית צריך להפיץ, היית צריך לחסות על החושך של אותו רשע ולבר קישות. מה הכוונה? זאת אומרת, היית צריך להניג את עצמך, לחפש מתחת לאדמה איך להציל אותו מבלי שיגיע פגיעה, לא לו ולא לאדם מישראל. זה לא משנת חסידים. אתה צריך להפיץ מספיק אור לחסות על החושך של השני. זה רבי יהושע בן לוי. בשביל זה הוא רבי יהושע בן לוי. כן, חכם. אתה צודק, כן? והוא אומר שלמה שהוא הלך ללשין אותו. אם היה לא מרשין, הוא היה עוד יותר גרוע מזה. מצוין. אז באמת אומר החזוני, זה תביעה על רבי יהושע בן לוי. יש פשט פשוט כמו שאתה אומר, וזו הלכה. אבל צדיקי יסוד העולם מצפים מהם מילתא דחסידות. הרי למה זכית מעיקרא לגילוי אליהו הנביא, מה שאנחנו לא זוכים? כי כל העניין שמי שזוכה לגילוי, זה לפנים שורת הדין. זה מידת חסידות. למה פה לא הפצת מספיק אור לחסוך את הדבר הזה? גם הגברה במכות מביאה מעשה שנטרף, מחילה כבודו רק שנייה אחת, שנטרף אדם בסמוך לעיירה של רבי יהושע בן לוי במרחק 72 פרסה. חג עצום. ובא רבי יהושע בן לוי, אליהו הנביא אל רבי יהושע, אומר לו, אתה אשם בדבר הזה. איך אתה לא הגנת בכוח תורתך על אותו בן אדם? מה אתה רוצה ממני? אריה ישג מלא עירה. אבל צדיקים מצופה מהם דברים אחרים. להעיר כזה אור שיפיץ גם מעבר לדבר. כן, חכם, אמר כבודו, רוצה להגיד? אני בזמן המלחמה שהיה שגידה, נגידה ובגילה. בתי שבת, היה מלחמה בין שני צבאות, שני צבאות עולות שאלה גדולה שאלת. אני במועניי היה את זה. משפחה מכובדת, מכובדת, מכובדת. משפחה, אבא עצמו ודם מוכר בארץ. אבל לא... כבר בדם נפטר, מת. עכשיו, הוא לא עשה את זה בכוונה, הוא עושה כמו מטורף. הוא נסע במהירות למעלה מ-80 אולי. יש דין ש... באמת אדם... הייתי מושיב אותו עכשיו בכלא, למשל, כמה שנים. הוא כבר נפטר, מה... יש באמת דין שמורנו הרב דן, ויש חילוק בין המקרה שכבודו מציג לבין המקרה שהרב דן. הרב דן במקרה שאדם באמת לא קשיר לנהיגה. זאת אומרת, או מסוכן לציבור. כן, בדרך כלל התשובה שהפוסקים דנים במסירה, מתי מותר למסור את האדם, זה בדין אדם שאפילו גם עוסק בזיופים. זאת אומרת, מזייף מטבעות, מזייף כסף, ופה אתה בעצם מעורר כתרוג סכנה על כללות העם. עכשיו, באמת יש אדם שעל פי החוקים הוא מסוכן. הוא לא רואה טוב, השמיעה שלו לקויה. אדם שהוא מועד לפורענות, בסכנה, יש אחד שוטה ונוהג, לכתחילה. זה המצוות עשה של היום, מצוות היום. זה כזה אדם, מצווה למסור אותו.
במקרה של כבודו, יש שתי נידונים. לכאורה באמת, זה ודאי צריך עיון, זה לא... לא אחראי לומר תשובה כזאת שבאמת עוסקת בדיני נפשות, בתוך כדי אנחנו רק אומרים בדרך לימוד, מצוין. יפה. עכשיו, הנקודה השנייה שכבודו מאיר, זה באמת הזכות של גואל אדם. זאת אומרת, הזכות של גואל אדם, שסוף סוף התורה הבינה, ירדה לסוף דעתו של אדם, שהחמה שלו לא משתכחת כי אם בשפיכת דמו של הרוצח. זה טבע אדם. התורה גם הגנה את זה. זאת אומרת שיש לנו פרשה שלמה של עיר מקלט וכולי, שבה אדם זה אני חנפשי. אבל כאן זה לא בכלל מה שהתורה אמרה. נכון שיכול להיות נחמה פורטה לאותם בני הבית, אותם בני המשפחה, לראות את אותו בן אדם יושב תחת סורג ובריח. אבל לכאורה באמת דין תורה זה לא שייך אלינו. וכל זה כמובן באופן שהבן אדם הזה באמת לא מועד לזה. זאת אומרת, זה מקרה של אונס או שוגג שהוא באמת בגדר לא בנמצא. פה לכאורה, על פי תשובת הרב בנידון שלנו, צריך לעיין שם יותר, זה גם כן תשובה בשו"ת יביע עומר, חלק יהודי מנני טועה בחלק חושן משפט. בתשובות האחרונות שם מביא את זה, שם צריך להפוך בה והפוך בה וכול הבא, אבל לכאורה גם כן אין פה את הנידון של מסירה, ואין פה תועלת בדבר הזה. אין פה למעשה תועלת בדבר הזה. אלא אם כן, לא יעזור, נכון. וזה לא הדין, לא דין תורה, סוף סוף דין תורה, אנחנו לא ראויים לדון את דיני הנפשות והסנדרין האלה כפי שמובאים לפנינו היום. טוב, אז בואו רבותיי, רק בואו נסגור את המעגל. אז שמה במעשה די שמשון רואים שבעצם היה לו נידון של רודף, ורואים כמה צריך להיות זהירים בענייני הנפשות, כמו שאמרנו באולה בר קישוט. הירושלמי אומר על שמעון בן שטח שידיו היו חמומות להרוג, כי שמעון בן שטח היה ממהר להרוג את העדים. גם הגמרא במסכת מכות אומרת, זה למעשה לכאורה אותו מעשה, אבל קצת בשינוי גרסה, שרבי שמעון בן שטח פעם אחת הרג עדים זוממים, אף על פי שהרגו, אף על פי שהדין אומר כאשר זמם לעשות ולא כאשר עשה, רק בזמימה. אבל זה בדברים הללו באמת צריך זהירות יתרה, כמו שהוכיחו הפוסקים. אז זה לגבי העניין הזה, אבל מורנו הרב דוחה את הנידון הזה. אני לא יודע אם כבר נספיק להיכנס לשאר הנידונים, אבל לפחות בנידון הזה כותב הרב, בוא נחזור למוצא הדברים. אומר רבנו הרב, הרי מה מדובר כאן? באו המחבלים האלה, רוצים שתשחרר 40 מחבלים בכלא בישראל כדי להציל את אותם 140 נוסעים. אומר הרב, אחרי העיון נראה שזה לא כל כך קשור למה שדיברנו עכשיו על התוספת הדי תרומות. כי שם בתרומות, שאתה מוסר את הבן אדם לאותה סיעה, אז אתה מוסר אותו בידיים להריגה. כאן לא בהכרח. נכון שקרוב לוודאי, וככה מציאות מראה, שכשאתה תשחרר את אותם מחבלים, הם ישובו לעשות את זממם, אבל זה לא כמו שאתה מוסר אדם בידיים לידי סיעה כדי שיהרגו אותו. זאת אומרת, שמה זה כבר מה שנקרא נישה יותר בעייתית, יותר מה שנקרא... היו צריכים לשחרר את ה-40 מחבלים בשביל... מההיבט הזה, כן, מההיבט הזה, כן. יש עוד שתי נידונים, כמו שדיברנו על הפדיון שבויים, שאין פודים את השבויים יותר מכדי דמיהן, כן, לא, כלומר, לגבי הנידון הזה, זה לא דומה. כי פה אתה לא נותן את הבן אדם בידיים להריגה. אנחנו לא בעצם מוסרים אחד כנגד אחד. אם היו באים, לדוגמה, בצורה שזה קצת היה יותר מצוי ברוסיה או מקומות כאלה, היו חוטפים אדם ואומרים, אנחנו רוצים בעבור הבן אדם הזה אדם אחר. אדם אחר, אנחנו רוצים את בן אדם פלוני. למה תפסנו אותו? בן ערובה. זה בן ערובה כדי להשיג את אותו בן אדם שאותו אנחנו מחפשים. הרבה מצוי שהיו עושים את זה גם בשביל כסף. חוטפים אדם כדי להשיג כסף, אבל לפעמים זה גם כן כדי להשיג תוצר מסוים או אדם מסוים. בזה, אומרים רבותינו, פה אנחנו יורדים למחלוקת רבי יוחנן בריש לקיש, אם העידו על אותו בן אדם, אותו אנחנו רוצים, את פלוני אנחנו רוצים, הנה חינמי. לדעת רבנו הרמב״ם, אבל בתנאי שהוא מחויב מיתה. אבל כל עוד שהאדם הזה לא ידוע את המעשים שלו,
הוא לא אדם שהוא בגדר מה שנקרא חייב מיטה, בזה לא נאמר הדבר הזה. יש עוד נידון. נכון, ובאמת במקרה של גלעד שליט, אז מורנו הרב לא רצה לחוות דעה בדבר הזה. לא רצה לחוות דעה מפני שבאמת אתה משחרר פה אנשים מסוכנים מאוד, ועם כל הרצון, מצוין. באמת שמורנו הרב לא רצה לחוות דעה בדבר הזה, וגם לא העלה על הכתב. אבל... אומרים זה הוא לא אשם, הוא לא ירב. אתה צודק, זה גם לא מעניין אותנו. האמת שגם לא מעניין אותנו, יש תשובת הריבש, מה קורה בבן אדם שהיה עבריין. רק שנייה אחת, לפני כן ניכנס. מה קורה, יש באמת נידון, מה קורה אם הוא בוודאי הולך למיטה? היה לנו אז מקרה ב... זה שיום שישי, איך אמרו? וקסמן. כן, כן, כן. אז שמה בעצם לא ביקשו אף אחד. לא ביקשו, אלא זו היה הפעולה. פה בעצם זה הנידון השני, האם אדם צריך להכניס את עצמו לספק סכנה כדי להציל את חברו מוודאי סכנה. את יצחק, את שליט לא היו בחיים הורגים. למה זה היה להם קלף מיקוח? מי יחזרו? לא רצו בכלל, איפה שמעו עליו יותר מכל אחד אחר. הרצון שלהם... בידוע. לא, אתה, קודם כל שאתה מדבר על אנשים שהם בגדר בהמה. זה כמו היום, היום יש מציאות של אנשים, אנשים שמחנכים לך כלבים. מה זה מחנכים כלבים? זה לא איזה פודין קטן כזה, כן? איזה חמוד כזה קופץ עם קרבולת. מדובר על כלבים, חיות ציד, רוטוויילרים, אמסטפים וכן על זה הדרך, רואה גרמני, רואה רוסי, לא יודע בדיוק את השמות, ומאלפים אותו, מאלף, אלוף כנז, אלוף עשיו, ואז פתאום שהכלב הזה פתאום עושה מה שעושה, איך קרה כדבר הזה? וואי, מה זה, אילפנו אותו ש... מה זאת אומרת? בהמה זה בהמה, חיה זה חיה. השורש שלו הוא כזה, זה שהצלחת להחזיק את זה, זה כמה זמן עם כל מיני קוסמטיקות למיניהם, זה לא משנה את המהות שלו. גם כאן אתה מדבר עם אנשים שהמורשת שלהם, ה-DNA, בידוע, הלכה, עשיו שונא ליעקב, אין לזה פתרון אחר. לכן כל היום הצ'יזבטים האלה, על שלום עכשיו, שלום עובר, שלום בעתיד, שלום בזה, אין לזה קיום. אין לזה קיום על פי תורתנו הקדושה. זאת אומרת, זה דבר שלא יימצא, לא ייקון, בטבע שלהם, עד ביאת משיח צדקנו לרדוף את ישראל. זה כלי ביד הקדוש ברוך הוא. אז אם כן, אדם צריך תמיד להתבונן. אני אמרתי באיזשהו מקום, שיש הלכה באמת, שצריך אדם לנהוג בכבוד מלכות. אלמלא מוראה של מלכות, ולחלוק כבוד למלכות. יש מושג כזה, יש לו עיגון הלכתי ועוד. אבל מכאן החי ורעי, ועד לזה שאתה הופך לעשות את זה מרצון, אתה רוצה לעשות את זה משמחה ומטוב לבב, מתוך אהבתך אליהם, פה הטעות רבותיי. זאת אומרת, אתה צריך לדעת שהראש של אותם אנשים זה ראש אחד. מישהו על ארצות הברית, נשיא ארצות הברית, כמה היה אוהב את ישראל, כמה זה. אני אמרתי שתי מהלכים פשוטים. אחד, הגמרא אומרת במסכת מגילה, למה זימנה אסתר את המן. אחד מהטעמים שם אומרת הגמרא, מפני שלא יאמרו ישראל, אחות לנו בבית המלך. הטעם השני, הגמרא בפסחין אומרת, הטוב שבגויים, הטוב, המקסימלי, הטוב שבגויים, ידוע מה ההמשך של הדבר הזה. נחש, רצוץ את מוחו, קטן. זאת אומרת, רבותיי, זה דברים שטבועים. אז כל עוד שזה כמו פרה חולבת, כן? צריך להתכופף לפרה טיפה כדי לקבל חלב, אתה לא תבוא ותגיד מי זו הפרה הזאת בכלל. למה מי שאני אתכופף? שהיא תעלה. תחכה. שבע פרות רעות עולות מן הירדן, עולות מן הירדן, תנתין. אבל אתה רוצה חלב, צריך להתכופף. אבל לדעת שזו פרה, רבותיי. לדעת שסוף סוף, כל עוד שלא מקיימים את שבע המצוות בני נוח, הכל זה אינטרסים. הכל זה אינטרסים, זה נשמע קצת תחזית לא אופטימית. אני מצטער שאני מנפץ פה אשליות, אבל סוף סוף זה המהות, רבותיי. זה המהות. אז זה באמת צריך לזכור ולדעת את הדבר הזה. רגע, בשליט מה היה צריך? אז באמת מורנו הרב, בעסקת שליט, שבאמת יודעי דבר גם כן... הרב היה אומר בשביל שבויים, תה וכל הזמן. אני לא יכול
מקור הדין הזה באמת זה הריב"ש. הריב"ש באמת דן איך לכאורה ישראל מקיימים מצוות פדיון שבויים במשך כל הדורות, שפודים את שבוייהם יותר מכדי דמיהן, בניגוד למה שאומרת המשנה במסכת גיטין במפורש, בניגוד לנפסק בשולחן ערוך יורד הרש נ"ב, שאין פודים את השבויים יותר מכדי דמיהן, וגם כן לא נותנים שיהיה מה שנקרא מיקוח והמשך. שואל הריב"ש איך, רואים שישראל עושים את זה? באמת במקרה עכשיו האחרון בגולדן זה, הם מתווכחים עליו, אני יודע שהם כמה פעמים עשו, אפילו פה זה כבר עוד יותר גרוע. זה נכון, אבל פה זה עוד יותר גרוע עם כל המעלה של להביא את האדם לקבורת ישראל, שזה דבר גדול מאוד, אבל תועלת החיים למול תועלת הנפטרים, זאת אומרת זה לא הגיוני. אז רק נסיים ברשותכם, הרב הגיע, שבאמת הרב לא הביע את דעתו בעסקת שליט. שימו לב, אין באמת תשובה מפורשת של הרב, ויודעי דבר יודעים ושהתערבו בעניין הזה אמרו במפורש שהרב שאל מה הולכים להכריע. זאת אומרת, הרבה פעמים ששואלים את גדולי ישראל רק בשביל הפלומבה, לא באמת הולכים לקיים את מה שהם שואלים וכולי וכולי, לא הולכים באמת לשאול אותם. מורנו הרב שאל מה הדין, אמרו לו האמת שהעסקה הזאת היא כבר חתומה, כבר חתום וגמור, לא מחכים באמת לדעה של הרב לדעת את שלטון ההלכה כאן. אז מורנו הרב אמר, אם ככה, אז למה להכניס את ראשנו בדבר שאחינו לא יבינו אותו, ולאדרבה רק יבואו ויתלהמו על הדבר הזה. אז אם כן, זה צריך מה שנקרא חכם, עדיף מנביא, להבין את נפשות ישראל, לדעת גם כן, כשם שיש דבר, מצווה לומר דבר הנשמע, כך יש מצווה לומר דבר שאיננו נשמע. יעזרנו הקדוש ברוך הוא בעזרת השם שלא תצא תקלה תחת ידינו, נזכה בעזרת השם ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.